הכל התחיל כשעברנו דירה לחברון. השכנים אמרו, וואו. חברים שאלו, מה יש בחברון? מה אין בחברון? כששאלתי את אבא, הוא אמר, הכל טוב ויפה. אבל לפני הכל, גאולת ארץ ישראל מתחילה כאן, בחברון. חברון מחברת אותנו לשורשים שלנו. חברון מחברת אותנו לאבות שלנו. חברון אמנם נקנתה בדמים, אבל גם נקנית בדמים. וזו בדיוק ההזדמנות שלכם לקחת חלק. קבלו, זה השטח של השוק. יותר נכון, של הרובע היהודי שנגזל מאיתנו בפרעות תרפ"ט. חברים, עכשיו זה קורה. עושים צדק היסטורי. בונים מחדש את הרובע היהודי כאן במקום הזה. וזה השדה שאברהם קנה מעפרון. תראו כמה בתים כבר גאלנו. וכמה עוד מחכים שנגאל אותם. אנחנו רוצים לעטוף בטבעת של אהבה את מערת המכפלה, שכונות יהודיות סביב מערת המכפלה, ולאט לאט הטבעת הזאת תלך ותגדל לכל העיר חברון. אני רוצה לבשר לך, אברהם אבינו, לכם, האבות והאימהות הקדושים שלנו, שדווקא השנה, שיהיה פה ריק בשבת הקרובה. עם ישראל לא מוותר, ותורם לקניין ובניין עיר האבות. כי הלב של כולנו בחברון.